אם לאלוקים יש את כל הפתרונות, למה הוא ברא עולם שמלא באתגרים ובעיות? שבת שלום. פרשת השבוע עקב נקראת על שם הפסוק הפותח אותה. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. הפרשה מתארת את הברכות לעם ישראל, אם ילכו בדרכי התורה, ולהפך אם יסורו ממנה. אבל מיד מתעוררת השאלה על פסוק הפותח את הפרשה, שבלשון התלמוד נקרא ממה נפשך. אם הברכות מגיעות בזכות עקב תשמעון, כלומר בגלל ששמרנו את התורה והמצוות, הרי זה שכר המגיע לנו על מעשינו. ומה הקשר לברית שקראת אלוקים עם אבותינו? ומהצד השני, אם הכל נובע מהברית שקראת אלוקים עם אבותינו, מדוע הדבר תלוי בכך שנשמע בקולו? הרי ברית אמורה להתקיים בין כה וכה. מסופר שפעם שאלו איש חכם, מה עדיף להיות, עשיר או להתעשר? החכם השיב, כמובן שלהתעשר. כששאלו אותו מה הסיבה, הוא ענה כי הכסף הוא אותו הכסף, אבל האדם שהתעשר בכוחות עצמו הוא אדם שלם יותר. החסד הגדול ביותר שאלוקים עשה איתנו, שהוא מאפשר לנו להרוויח את השכר במעשה ידינו. אולם בזכות הברית והחסד שקרת עם אבותינו, השכר שאנו מקבלים הוא גדול לאין שיעור ממה שמגיע לנו מצד מעשה ידינו. עכשיו, שתפסנו את הנקודה, בואו לא נחכה אפילו עוד שנייה. נוסיף מיד במצווה חדשה ובלימוד התורה, ומיד נזכה לשכר הכי גדול, הגאולה האמיתית והשלמה. שבת שלום, יהודים שעוקבים, משיח, נאו.